בזמן המלחמה לא נפתחו מסעדות, רובה נסגרו. הגעתי לכאן לצלם בזמנו לחדשות מסעדה שהעזה להיפתח, ג'אנגו במלחמה. באתי לבדוק אם הם שרדו. כמו שזה נראה, נראה לי שכן. שלום. שלום, צהריים טובים, מה נשמע? בסדר. בבקשה. תודה. תודה. כל התפריטים פה כבר על השולחן. באנגלית? אם אני לא יודע אנגלית. תל אביב נאמבר 1, טופ קואליטי 5 בוטשר, בורגרס אנד מור. שלום, מה שלומך? אהלן, מה קורה? מצוין, תודה רבה, צהריים טובים. אתה גבוה מדי, מה זה? מה הגובה שלך? אמרו לי, 1.96 מטר. הביאו לי מלצר של 2 מטר, זה להשפיל אותי, אתה יודע? לא, זה אוכלים פה דברים, אתה יודע, אתה גדל. אתה גדל, אני גדל לרוחב, אתה גדל למעלה. לא, זה בסדר, אני הייתי 160 קילו, תאמין לי. באמת? בזה הרגע קנית את עולמך אצלי. 160 קילו זה, אני רזה לידך. משהו לשתות בינתיים? מינרלים, מוגזים, סודה? מינרלים מוגזים. יאללה, לא, אתה יודע מה, אני כבר לא שותה, זה מעצבן אותי. כמה זה עולה פה? 24 שקלים. זול יחסית. טוב, אז פה אני אקח. 100%. 30 לא הייתי משלם. וזה כוס יין אדום, כי אנחנו נאכל בשר, אני רואה מה. בחירה מצוינת. כן, יש איזה פרימיטיבו, אני רואה מה זה כוס. אתה לא טועה, הסתכלת ישר לדבר הנכון בעיניי. יאללה. חבל שהוא לא משרת אותי כשהוא 160 קילו, אז הייתם רואים כמה אני רזה ויפה. בבקשה. תודה רבה. למה זה חם? חם? כן, זה לא... שירנו בתוך מקרר יהודי. זה לא היה במקרר יהודי. אין בעיה. או שהכוס הייתה רותחת, או שהבקבוק היה סתם. אם אנחנו מדקדקים, אנחנו נדקדק. יכול להסכים איתך, במיוחד שזה מגיע ליין טוב. יאללה, אז תביא לי יין חדש. אנחנו לא נוותר פה על הדקויות. מה זה חרב ג'אנגו ב-100 שקלים? זה מגרה אותי. בלי שאני יודע מה זה אפילו. תקרר לנו? מדויק. הצטנן? אתה לא טועה בכלל, 15 מעלות כמו שצריך. זה 15 מעלות. טוב, בוא נתחיל עם ראשונות, אחרי זה נראה מה עם הבשר. הווינגס והביסטרטר זה השואו בעיניי. תשמע, הביסטרטר הזה, זה הגיע לכל תל אביב. אתה לא טועה. כולם נותנים אותו, זה שתי מנות כאלה קטנות, 30 ומשהו שקל. כמה זה פה? אנחנו קצת יותר גדולים. 39, כן? בסיטואציה הזאת בערך, מגיע לחם מחמצת, קצת היו לי שום חלפיניו. תביא לי. מהמם. שאלה, אתה בן אדם ששקדים או קרוטנים? רק שקדים. סלט עלי מייבול. אני אישית, באהבה האישית שלי, הספייסי בוטשר בורגר, שילוב של ריבת בצל וחלפיניו, רוטב רויאל קצת חרפרף, מגיע לך עם גאודה צ'ילי, קציצה 220. כמה קציצה? 220 גרם לפני צליעה, אבל חשוב להגיד. אתה, יש לך איזה בחירה, יש פה המון בשר, יש לך איזה רעיון, אתה רוצה לאכול משהו? לא תקבל גם ככה. נתחיל בווינגס. כנפיים בעברית. אתה לא טועה, אבל רוטב חמת בוטנים. צ'ילי, תוספת קטנה שאסור לי להגיד. למה? זה כאילו סודי? תשמע, אם אנחנו מביאים דברים טעימים, למה שיחקו את הדברים שלנו? אולי חיכו כבר, זה נראה לי מוכר. אני אמור לאכול את זה ביד? כן, זה הרעיון. אז למה אין לי... מקבונים במפיות, מיד. למרות שהוא אמר לאכול בידיים, יודע שאוכלים את זה בידיים, בוא נראה. תנו לי לפחות את האפשרות. מה סודי בזה, אני לא מבין. בעיקר מיונז. אוי ואבוי, קצת שמן, טעים. אני חושב שאני מתחיל להתרגל לאכול עלים ירוקים במקום כאלה. בטח אחרי שראיתי דוגמה של 160 שירד ל-80. עלים. ביסטרטר, סויה קוג'י, חרדל, מיונז יפני, עלי מרווה מעל. מתחים שלנו, מגיעים מהבית. המתחים מגיעים מהבית? המתחים מגיעים מבית ריגר. הבנתי. חלק מהמשפחה. הבנתי. לעבוד. תודה. טוב, אנחנו נאכל את זה ביד, נכון? זאת המטרה. אנחנו לא נחתוך את זה סכין ומזלג. אהבתי את המרווה. אוהבים את הערוץ שלי? בואו תראו לי אהבה. תעשו סאב, מנוי. תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. יש גם דרך מתוחכמת להראות לי תודה. בבקשה, פעם שנייה כבר היום, אה? סוף סוף. אפשר שלא להתרגש. מה זה ההר הזה? סלט עלים. הר הקסמים. חסלליק, אנדיב, לבבות. יש לך פה גבינת עוד למסטרדם למעלה. יש הרבה. רוטב ונגרת הדרים. קצת שקדים ככה מעל.
שיהיה לך בתיאבון. תודה רבה. אתם יודעים שזה ספר, כן? של תומאס מן, הר הקסמים. וואו, יש פה גם גבינה מיושנת, גם חזרת, וגם הדבר שהדיאטנית הכי אוהבת, עלים ירוקים. נגיד לה שאכלנו עלים ירוקים, לא נספר על כל השאר. 220 גרם, קציצת בקר מהבשר של טריגר, ריבת בצל שום חלפיניו, מעל גאודה צ'ילי ומתחת רוטב של רויאל חריף. תודה רבה. תן ביס, תהנה. אתם זוכרים שכבר נפלנו כל כך הרבה פעמים במסעדות שהגישו ריבת בצל על ההמבורגר? ריבת בצל מתוקה, עורכת אותי המתיקות שלה. ממש הופכת הכל למתוק. איזה בסה שהיא שכנעה אותי לקחת את התוספת הזאת. תקשיבו, זה הרסתי את כל החוויית המבורגר, אני לא יודע מה לעשות. זה היה מתוק, בלתי אכיל. זה היה, הפך את המבורגר לכינוח. אוי ואבוי, אם זה יקרה גם פה. פחד אלוהים, מה אתם אומרים? גם פה זאת תהיה ריבה בלי הבנה. אחרי כל מה שאכלתי לא נראה לי, בואו נראה. איזה ביס נהדר, כולל חריף. תקשיבו. כל המקומות שהייתי שהגישו את הריבת בצל המתקתקה, בואו לפה ותלמדו איך עושים את זה. הגענו לגן עדן, שלא ישמעו אותי, אבל. טוב, ניב, קינוחים? זה הקינוחים? צריך להיות עדין, צריך להיות מדויק, צריך להיות מספרי והגיוני. אייס קרים. גלידת שוקולד אגוזי לוז, מוסי מאוד, מגיע עם קרמבל של עוגיות ושוקולד מעל. לא, רשום 200 גרם, אני לא אעמוד בזה. הניו יורק צ'יסקייק יותר קטנה? כן. עוגה קלאסי, טופי קרמל, כן. ואם אני אומר לך שיש לי גם פחזניות? אז תגיד לעצמך ותהנה. קינוח? עוגה צ'יזקייק, ניו יורק, קלאסית, רוטב טופי וקרמל מעל, מלח מלדון כדי לאזן, תיאבון. כבר הרבה זמן בניו יורק לא מגישים עוגת צ'יזקייק, רק במקומות של הזקנים, אבל בסדר, אנחנו בתל אביב. ננסה קודם בלי הטופי. גם עוגת גבינה, זה נראה לכם פשוט. היא לא יכולה להיות מתוקה מדי, עמוסת סוכר. אתה רוצה להרגיש גבינה. בול. תקשיבו, אין לכם מושג כמה אני נהנה. תודה רבה. תודה רבה לך. טוב, בואו נראה מה קורה פה. אני משלם 270 שקלים על המים המינרלים, רק 24 שקלים. הטרטר 30 ומשהו, אותיות קטנות. הווינגס 40 ומשהו, הסלטלים 40 היום, ההמבורגר 76, העוגה 39 שקלים, וגם את הכוס יין שזה 49 שקלים. כן, ראיתם, היה שם ממש תענוג במקום הזה. רוב הדברים היו ממש נפלאים, השירות היה מצוין, אולי קצת הדוק מדי, אבל יין חם, באמת, עודף מיונז בכנפיים, חבל, אבל עדיין הציון גבוה. 8 במדד שלנו.